שלום לכולם, אני רוצה להגיד לכם קודם כל תודה. אנחנו פרסמנו לפני כמה ימים סרטון על חייל בודד שמתגייס לקרבי. רצינו שכל מי שרוצה לתרום, יתרום לנו כל דבר שזה אפשרי. אני מודה לכם, לכל מי שתרם, כל מי שהתקשר, והיו רבים שהתקשרו ושלחו הודעות. לא רצינו לקחת מכולם, שלא יהיה לנו כפל. ואני רוצה להראות לכם גם את המוצרים שקיבלנו. אני מודה לכולם. שיהיה שבת שלום ומבורך לכל אחד. אלה הפריטים שקיבלנו לחייל שפרסמנו, חייל שמתגייס ליחידה קרבית, גופיות, כל המוצרי טיפוח. אפשר לראות טרנינג חדש, אדידס. חולצות טרמיות, תחתונים, כל העניין של האסתטיקה, גופיות, מכונת גילוח, שמפויים. אפשר לראות שקיבלנו דבר מאוד יפה שכל לוחם צריך, זה שעון G-Shock חדש של לוחמים.